הרגתי בטעות, שיביא על המסך את התרחיש הטרגי ביותר שיכול לקרות לכל אחד מאיתנו ולשנות את חיינו בשנייה. להרוג בטעות אדם אחר. אנחנו מארחים... עדיין לא הכי טרגי. מה? יותר טרגי שהורגים לך בטעות אדם אחר. אנחנו מארחים את שרון קידון, יוצרת הסרט, אהלן אהלן, ואת אלון פייג שהרג בטעות את קובי פוליקר, זכרו לברכה, הוא משתף בסרט, שלום וברכה. בוקר טוב. שרון, 3 מקרים מובאים בסרט, נכון? והם? אז המקרה הראשון, כמובן, הנפח הגדול של הסרט מטפל באמת בפרשיית קובי פוליקר, אלון פייג, רחלי פוליקר, אמו של קובי פוליקר. אנחנו מיד כמובן נרחיב על זה. 2 סיפורים נוספים שבסרט, סיפור של עבד הדאווי, עובד סוציאלי מחיפה, שלוקח את בנו בכל בוקר לגן, ויום אחד שוכח להוריד אותו בגן שלו, נוסע לעבודתו בחיפה, שוכח את הילד שלו באוטו, ילד בן 2, ואחרי 3.5 שעות מוצא אותו ביום חם של יוני ברכבו. זו טרגדיה נוראה, גם כשאני מתארת את זה, וזה קרה לפני שבוע במודיעין, לא על ידי אבא, על ידי אדם אחר קרוב. סיפור מאוד מאוד קשה של הריגה של אדם שאין מאחורי הפתולוגיה, יש טעות של רגע שמביאה אותו לטרגדיה הזו שמלווה את המשפחה כל החיים. כאן דרך אגב הוא גם הטרגיה, הוא גם גרם למוות והוא גם נפגע מן המוות. ומקרה נוסף של איציק... נראה קטע מהדבר הזה, בבקשה. האשמת את עצמך? זה היה בעקבות תגובות של אנשים. לפעמים הייתי הולך סתם, מסתובב בקניון ואז שומע את האנשים. הנה זה הבן, זה ששכח את הבן שלו ברכב, וזה תראו אותו וזה. זה אמר הוא נכנס לבנק, הוא אמר הוא הלך לזה, הוא אמר הלך לשתות קפה. המקרה השלישי של נהג שהרג רוכב אופנוע בתאונה שהיא כנראה לא באשמתו, אבל עדיין יש... עדיין החוק מצפה ממנו לשלם כמובן על מותו של אדם. מה הקווים המשותפים שמצאתם בין אנשים שהסיטואציה של הטרגדיה שלהם שונה לגמרי? נכון, אז כשיצאנו לבחור את האנשים, הרי ישבנו, אני והבמאי סטרי מטקליף וטושות, ישבנו ולמעשה כל סיפור הוא בפני עצמו. כל סיפור הוא סיפור של טרגדיה נוראית, אבל הדבר המשותף המרכזי הוא העובדה שהאנשים האלה חיים כל הזמן בקו מקביל לאלה שאינם חיים, למשפחה שלהם. למעשה כל ילד שנולד, ילד שם לא נולד. כל דבר שקורה להם בחיים, הם מרגישים, הם נושאים על גבם צל של עוד אדם. במקרה של עבד זה כמובן מאוד מאוד חמור, כי יש שם ילד במשפחה שאיננו נוכח, אבל גם במקרה של אלון וגם במקרה של איציק שהרג את רוכב האופנה, התחושה הזו שאולי לא מגיע לי לחיות, אולי למעשה כל דבר שאני עושה בחיים אסור לי לעשות אותו. תבינו, אין כאן פתולוגיה של עבריינות. לא מדובר בעבריין, מדובר באנשים כמונו שנקלעו לסיטואציה שבה הם לוקחים את האחריות על חייו של אדם אחר, ולמעשה כל חייהם נצבעים עכשיו בצבע הזה של המשפחה הזו שסובלת בצבע. אני זוכרת